שלום לכם. מי שמכה נשים הוא חלאת אדם. בתפקידי כשר לביטחון לאומי להילחם באותן חלאות אדם. יחד עם זאת, מה שעשתה היום האופוזיציה בכנסת ישראל, הצגה פוליטית, זה לרקוד על אדם. אדם של דריה לייטל, זכרה לברכה, שלצערנו חוק האיזוק האלקטרוני לא היה עוזר לה. למעשה, נעשה סדר בדברים, ובקצרה יש שני חוקים על הפרק. חוק של גדעון סער. לפי החוק הזה, כל גבר שמגישים נגדו תלונה אוטומטית, יכול להיחשף להזיק אלקטרוני, יכולים לקבול אותו בהזיק אלקטרוני. שאלתי את אחד מארגוני הנשים, בדיונים הרבים שקיימתי, תגידי, מה את אומרת על זה שישימו על גבר איזוק אלקטרוני בגין תלונת שווא? אמרה לי, מה קרה? זה לא נורא. התשובה לא מקובלת עליי. איזוק אלקטרוני פוגע, מגביל, מבייש, פוגע באנשים. מצד שני, אני כן מתכוון להגיש חוק איזוק. אבל לפי החוק שלי, תהיה איזושהי הערכת מסוכנות כלפי גבר כזה. בית המשפט יצטרך לתת, יוכל לתת צו כזה, כאשר יהיה איזה שהם מקדמי ביטחון שלא מדובר בתלונת שווא. עוד אחד הסעיפים שאני רוצה, זה שתהיה הרשעה קודמת למישהו כזה, ואז אנחנו נדע שבוודאות לא קובלים אדם באיזוק אלקטרוני, סתם כי זו תלונת שווא. יש לי עוד הרבה חוקים שאני מתכוון להציע נגד אלימות כלפי נשים. אני מקווה בתוך חודש להציג מסל של מלחמה באלימות כלפי אנשים. אבל האופוזיציה הזאת, שמשקרת, שמכפישה, ולצערי חלק מהתקשורת, אולי רבים ממנה, שמכפישים ומשקרים, רק רוקדים אדם. לא מעניין אותם זכויות נשים, מעניין אותם להפיל את הממשלה.